האברכים ימינה וכל הבתולות שמאלה. לא להתקרב למחיצה ולא להתערבב. יהודים שלא עברו גיור כהלכה, הרחצה רק בחוף תל ברוך. זה ההוראות האחרונות שקיבלנו. יש לכם טענות, תפנו לש"ס. לש"ס, הם אחראים על החופים. ילד! מה אתה חושב, אם אתה צולל אני לא רואה לך את השנורכל? זה מה שחסר לי. יבוא המשגיח, יראה אותך צולל בעזרת נשים עם השטרונקול בחוץ. אין אמא, לך לאבא. אמא. אללה, גברת, כמה פעמים אני אגיד לך, תכנסי עם החזה בתוך המים. כן, כן, עוד, עמוק, עמוק. עד הגרון. גברת, גרון עמוק אני אומר לך. בלגן, איזה בלגן. יבוא המשגיח, פטר אותי על המקום. שלום כבודו. שלום כבודו. זה המשגיח, בואי נבוא. תן לי יד, תן לי יד. תן לי יד כבודו. הופה. בכבוד. המשלחת של היהודים מאמריקה עזבה, חפפו מזמן כבר. פה זה הים? איפה הכחול זה המים. ומפה איפה מתחיל החול זה החול. ברוך המבדיל בין קודש לחול. אמן, אמן. נא הלך השופר. רק באתם כבר התחילו הימים הנוראים. זה במקום משרוקית, זה מתנת מועצת גדולי המצילים. זה עובד? זה חדש. אללה, שופר צ'ופר. תאמין לי, זה יעזור לנו שתלט פה על הבלגן, על הזימה. החוף עדיין נגוע בזימה. יש הרבה עבודה, הרבה עבודה. שלחנו לכם לעזרה שמש מציל, איפה הוא? מי שלחתם? מי המזלג זה שחזר בתשובה? היה המזלג, עשינו אותו זליג, איפה הוא? הרגע שלחתי אותו על חסקה שיטפל באיזה עבריינית ששוכבת שם על המזרון ים. למה עבריינית? במה חטאה? משתזפת. זה עוד כלום, כבודו, חצי ערומי. איפה זליג? זליג! בוא, המשגיח הגיע! המשגיח, לא המשיח! הנה זליג. כבודו, אני יכול לשאול אותך שאלה? לא עכשיו, הנה זליג. הנה זליג. זליג. כבודו גמר? כן. זה בעניין ההנשמה מפה לפה. מה הסוגיה? בקורס האחרון שעשיתם לנו בישיבת אור טובע, אמרו לי, אם אני עושה את זה לגבר, אני סוטה. ואם עושים את זה לאישה, אז היא פרוצה. אז מה אתה רוצה, שאני אפסיק עם ההנשמה? בסוגיה זו כבר פסק הרשפון לטבעון. בעניין ההנשמה מפה לפה, תנאי הוא שהמונשמת תהיה מעל 85, ואף אחד מהצדדים שלא ייהנה חס וחלילה. אבל מה אם המונשמת היא בת 17? שתחכה שתגיע ל-85. מי זה? זה העוזר מציל ששלחתם, זליג. זליג. נו זליג, דווח, מה היה שם על המזרון? עניין של פריצות, כבודו. שכבה חצי ערומה בבנו מערומיה. אני רוצה לראות. כבר אי אפשר, כבודו. למה? העניין טופל. תגיד לי, מה, אתה הוצאת לה את האוויר מהמזרון? גם. מה גם? גם ערבים ילכו לדרגי. רכבות פרוע וחלו ירה בים, המבחר של אישה טובעו בים סוף.